יש סכנת קריסה אמיתית של ארגוני החברה האזרחית וארגוני שינוי חברתי בפרט, ואנחנו שותפים לקריאה לסייע. פתחנו מוקד חם, קו חם, שנקרא ייעוץ עזרה ראשונה ארגונית, ערה, שזה ככה נותן מענה למנכ"לים מהיום למחר, שזה משהו שאנחנו לא מתורגלים אליו בשגרה. והיא חושבת שהדילמה המרכזית היא בעצם שאלת המשימות שלי. זאת אומרת, מה אני מפסיק, מה אני ממשיך ומה אני אולי מתחיל מחדש. אנחנו ארגון לובי, ובעצם אנחנו עובדות מול כנסת וממשלה, ועובדות על הצעות חוק ומדיניות, ופשוט מכורח הנסיבות ככה פחות או יותר הפכנו לארגון שטח, כי כמות הפניות אלינו, אני לא יכולה אפילו להגיד שילשה את עצמה, חימשה את עצמה, אני לא יודעת, פשוט הוצפנו בבעיות שאין להם פתרון, ושכן, צריך לפתור אותם ברמת המדיניות והממשלה, אבל יש גם כאן ועכשיו, ופשוט התחלנו לפתור דברים בשטח, שזה ממש לא מטרת הארגון שלנו, אבל התגייסנו כי זה כורח השעה. אנשים היו מאוד מאוד במצוקה. גורמי הסיוע הרגילים לא עזרו להם. המון ממחלקות הרווחה העירוניות יצאו לחלטים, התקשרו יותר, וללא לא שיחות נעימות. ואנשים עשו דברים והתנהגו בצורה שהיא לא הגיונית, כי הם הרגישו שמגיע סוף העולם, ואפשר הכל, במין פרדוקס זה נהיה עת לחגיקות והשתקרויות והתנהגויות שהם לא ליום רגיל. אז התארגנויות חדשות, התארגנויות אזרחיות, היו הרבה יותר פעילות. זה לא ייתכן שאנחנו נבודד אנשים מהעולם לחלוטין עד שהמשבר הבריאותי יעבור. אני לא יכולה להגיד לך מה קורה בתוך בתי הסוהר. וכרגע גם אין ביקורים של לשכת עורכי הדין בבתי הסוהר. זאת אומרת, כל המנגנון של פיקוח וניטור, כל זה נעלם בן רגע. כרגע, לאסירים ביטחוניים אין שום קשר עם העולם החיצון. יש פה אוכלוסייה של אלפי אנשים שלא יכולים לראות את המשפחות שלהם, אבל גם לא יכולים אפילו להרים טלפון. מה שאנחנו דורשים מהממשלה, מה שדרשנו במכתב ששלחנו, בעתירה שנידונה הבוקר בבגץ, זה קודם כל לאפשר לאסירים גישה עם העולם החיצון. לאפשר להם יכולת לתקשר עם המשפחות שלהם, מכיוון שזה לא יכול להיות דרך ביקורים, זה חייב להיות דרך טלפונים, ולאפשר להם גישה לעורכי דין, גם אם זה לא דקה לפני דיון דחוף. הזכות לקשר עם המשפחה היא אלמנטרית. בטח בזמנים כאלה שגם האסירים דואגים למשפחות שלהם, והמשפחות מאוד דואגות לאסירים. אני הייתי מצפה דבר ראשון, שהממשלה תיקח אחריות על הנושא של ביטחון תזונתי. למשל, תכניס את התקציבים לכך, לתוך בסיס התקציב, ולא לכל מיני תוכניות כאלה ואחרות שהן מחוץ לתקציב, ואז כשיש בעיה עם התקציב, פתאום מסתבר שכל התוכניות האלה מתחילות לצלוע ולהיעלם. הייתי מצפה מהממשלה לדאוג למספיק כסף בבסיס התקציב שיאפשר גם את הקמחא דפסחא, גם את החלוקת מזון, גם את התמיכה בעמותות שעושות את העבודה של הממשלה ומחלקות בפועל את המזון הזה לאנשים. אני חושבת שלכל ארגון יש הזדמנות להבין, זאת אומרת, יש לו קהל שבוי בתוך הבית ויש לו הזדמנות להשתמש בקהילה שלו. אבל אני חושבת שהמצוקה המשאבית שאליה ייכנסו ארגונים תחייב אותם, ואני יודעת שגם קרנות ותורמים מבקשים את זה, תחייב אותם לשיתופי פעולה סביב פעולות שעונות על אותה שליחות חברתית. אז אני חושבת שלא תהיה ברירה, אלא לאחד כוחות.